כן, בתוך כך, כמו שהוא ציין סולימן, עימותים חריפים הבוקר מחוץ לביתו של שר המשפטים יריב לוין במודיעין, מאוד חסמו את היציאה מחניון ביתו והתעמתו עם כוחות המשטרה. בואו נראה את התמונות. אם אפשר לשמיע גם את זה. כן, יש את הצילום עם הפח אשפה. כן, הנה הפח, מתקשם לראות אותו בגלל הכיתוב. כן, אמר שופטות מאובטחות, שרים מאובטחים. צריך להגיד את זה, כמו שאנחנו אומרים את זה בחודשים האחרונים, יש מוחים נהדרים ברחבי הארץ, ויש קבוצה אלימה, שכל פעם עושה את התמונה בדיוק כמו רביד בווינגייט. הוא אמנם באוטו, אבל זה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותה אלימות. מי שחושב שזה לא אותו דבר, מוזמן לצפות ביוטיוב, לראות שלא נגעו ברבין, התקרבו אליו בצורה אלימה, בדיוק כמו שעושים עכשיו, אחד לאחד אותו דבר. זה לא מוריד לא מהזכות של מוחים כמוך. בוא לא נשווה. בוא אני, לא אתה נשווה. תשווה. בוא לא נשווה, אני אומר את זה עשר פעמים. תדבר בשמחה. אל תשווה, אני מדבר בשמחה. כי אתה רוצה לפזר רופא דיוס באופן. את מה שעשו לרבין. אני יכול להסתייג מזה. אל תשקר. אל תשווה את שמה דברים. אני דיברתי על וינגייט. אתה כבר לגמרי חברת. זה אחד לאחד וינגייט. בסדר. אתה יכול לקפוץ עכשיו כי אתה רוצה להיקים המחנה. את ההיסטוריה לא תכתוב מחדש. זה אחד לאחד וינגייט. נכון? בוא נתפלט שזה לא ייגמר אותו דבר. אתה רוצה לקבל להיקים המחנה שלך, זה בסדר. אל תשווה את מה שעשו לרבין. אני לא משווה את מה שעשו לרבין. אל תשקר. אל תשקר. אמרתי מה שקרה בווינגייט זה מה שעשו ליריב לוין. אל תשקר. אל תשקר, תדבר אמת באולפן הזה. ואם אתה שכחת מה עשו לרבין בווינגייט, תצפה ביוטיוב, ותראה שזה בדיוק כמו שעשו ליריב לוין. ואל תסובב את הדברים שלי כדי לקבל מחר מחמאות מביטאון הארץ, מהביקורת שם של הטלוויזיה. אבל גם בלי השוואה, יש פה מחאה שלא ראינו כדוגמתה, אלימה, מסוכנת, שחותרת תחת המפעל הציוני. אנחנו לא ראינו דברים כאלה. איך מכפישים את ישראל בעולם? איך פוגעים בכלכלה שלה? איך מתנהגים, רודפים? זה תמונות שאני לא מסוגלת לדחות אותם. אמרת, מותר רגע, להשתמש בצבא. הכל מותר, הכל, המטרה להפיל את הממשלה המקדשת פה, כל אמצעי הקיצוני שבהם. אמרת קודם שהמוחים לא יקבלו את זה. אתם יודעים מה אני חושבת? ההפך. הם גם צריכים לחבק את הפשרה, כי הם מאבדים את עצמם לדעת, והם מפסידים חלק גדול מהמרכז השפוי פה. אנחנו רואים פה תקדימים מאוד מסוכנים. מנהיגת המחאה קוראת נאצים לנבחרי ציבור פה, אסור לנרמל התנהגויות כאלה. אני לא שמעתי גינוי שלך ושל חברים שלך. אסור, זה קו אדום שאנחנו לא נחצה אותו. ברור שהסתייגתי מזה, אף אחד לא שאל אותי, אבל ברור. אף אחד לא שאל. כל שימוש בדימוי מעולם הנאצים, גרמניה, כל השואה, הוא פסול מכל בחינה שהיא. הוא פסול אל המסורת משקמה ועד כל אחד אחר. ויאיר גולן, אמיר לוין, אוקיי, אז תגיד את זה. אני לא מוכן לקבל את ההשוואה עם גרמניה, כל הכבוד. שנות ה-30 לישראל. לא, כל הכבוד. חבר'ה, גל לא צועק, אז אני אלחם על זכות הדיבור שלו. תודה, אבל נחמן. איתן גם לא צועק. אמרת כאן שאתה לא מוכן לקבל השוואה לאירועים שקדמו לרצח רבין. ואני מקווה, מייחל, מתפלל, שחלילה לא נגיע לשם. אבל אני מזכיר לך שגם באולפן הזה הראינו כאן אירועים של התנפלות על השר ברקת, של התנפלות על חברי כנסת ועל שרים נוספים, על אירועי אלימות קשים בחול ובישראל נגד אנשים שמכהנים בשם המדינה, ואלה אירועים בדיוק מן הסוג שקרו לפני רצח רבין. אנחנו צריכים לומר עד כאן, המחאה הזאת חוצה גבולות, היא מגיעה לאלימות ש... אין לה מקום. מדובר במחאה לגיטימית. יש במחאה, כמו בכל מחאה, קצוות אלימים שצריכים להוקיע אותם ולהוציא אותם מתוך השיח. ולמה זה חשוב להוקיע אותם? כדי לא לתת כוח לז'אנר הזה. אבל רוב המחאה
היא מחאה לא אלימה, נכון לגיטימית, שחושבת ונמחרת על משהו שלא היה קיים פה מעולם. פעם ראשונה שממשלה נוגעת בעצבים, במערכת ההפעלה של המדינה הזאת, וזה לא דומה לשום דבר אחר שם בפור של המדינה הזאת. אני לא אמרתי שזה מצדיק. אבל יש אירועים אלימים במחאה הזאת שמסתירים בדיוק את וינגר. אבל כך פתחתי. אמרתי שיש עצבות בתוך המחאות. גם יש דברים שבחרי לא שמענו איך שרים מתבטאים ברמות הכי נמוכות, הכי גזויות, שרה בממשלה מעל דוכן הכנסת דיברה על אתם מגרמניה ואת המשפחות שלכם. ולכן את זה צריך להוקיע. נכון מאוד. אנחנו באים, חברים, שרים לא מכבדים את פסיקות בג"ץ, לא משנה מה יהיו פסיקות בג"ץ. איתן, תודה. תודה. איתן, תודה. משתף אותנו כאן כמדינה. איתן, טוב שאתה עושה את ההבחנה. איתן, המחאה. וכולם עושים פה את ההבחנות. המחאה כמובן... סליחה, גל. המחאה כמובן לגיטימית. גל, תרשה לי להשלים את המשפט. סליחה. טוב שאתה... אני חשוב לי שאני אומרת את הדברים האלה. טוב שאתה עושה את ההבחנה הזו. טוב שאנחנו עושים את ההבחנה בין הרוב הרציני, הלא אלים, הלא בריוני. זה חשוב מאוד, זכותו של אדם לדעתו, זכותו של אדם לחשוב שביבי הוא מצוין, זכותו של אדם לחשוב שביבי הוא נוראי וצריך לסיים את השלטון. זכותם של כל אחד לאחוז בדעתם. אבל כשיש קומץ שמקבל הדהוד עם המעשים של האלימות ומוקיעים את זה, גם אנשים כמוך וגם אנשים כמוה וכולם, זה טוב, כי זה נותן את האלימות נופך לא לגיטימי. וזה טוב לכולנו. אני מזכיר שבתחילת רצח רבין, האשימו פה מגזר שלם, שאני מתנגד לכך בתוקף. תודה. לכן אני מתנגד עכשיו לכך שאומרים שכל מה שם אחד וכולם אחד. אף אחד לא. די כבר עם הנמנים. תודה. תודה. נגמר הזמן. אף אחד לא.